טוב, שלום לכולם. ברוכים הבאים לוובינר שלנו על כל השינויים והאתגרים שקורים בעולמות התעודות הדיגיטליות. אני חשוב להגיד שאם יהיה איזה התראה או אזעקה או כל משהו כזה, אז מקסימום נעשה הפסקה ואז נמשיך. זו המציאות שלצערנו אנחנו נמצאים בה כרגע. אז נעים מאוד, אורי סוכניצקי. אני מחברת אינטגריטי תוכנה. אני היום מנהל הדליברי באינטגריטי תוכנה, והיום אני אעביר לכם ביחד עם דרור בללי מחברת סקיורלי קצת על האתגרים ומה השינויים שקורים בעולמות ה-PKI, ואיך אנחנו יכולים בעזרת מערכת סיביו יכולה לבוא ולעזור לנו. אז קודם כל, כמו שהתחלתי להגיד, אני אורי, חברת אינטגריטי, חברת בת של מטריקס. חלק מהמוצרים והפעילויות שאנחנו עושים, אנחנו נוגעים בעולמות שונים ומגוונים. אז אלה המוצרים שאנחנו עובדים איתם באינטגריטי תוכנה, וכמובן שאם תרצו שנוכל להרחיב עליהם בהמשך. שלא. למה אתה בשתי הדרכות? זה לא טוב. להיות בשתי הדרכות. כי אז אתה שאלות? שאלות מישהו? אורי, זה אורן קרוג, אהלן כולם, אני מנכ"ל אינטגריטי, נעים לראות אתכם פה, הרוב לא רואים, אבל עדיין נעים מאוד. אורי, אולי כדאי שנשים את כולם על מיוט. שמתי, שמת? אולי נהדר. וכל שאלות שצצות לכם באמצע, תשאלו, אפשר בצ'אט, ואנחנו נרכז את כל השאלות לסוף הוובינר. אני משוכנע שיהיו שאלות. ונשמח לענות לכולם ככל שהזמן יספיק, וגם אם לא נספיק בזמן שיש לנו, אנחנו נענה לכולם ממש לאחר הוובינר. אורי, תודה ובהצלחה. אורן, ביי. תודה. טוב, אז בואו נתחיל. אז אנחנו הולכים לדבר על איך אנחנו עומדים להתמודד עם כל אתגרי ה-SSL שחלים עלינו והולכים קצת לחול עלינו, וכל השינויים שיהיו, ובעזרת מערכת סיביו איך אנחנו יכולים לבוא ולהתגבר על האתגרים האלה ולהתמודד איתם טוב יותר. אז על מה נדבר? נדבר מה זה פחות או יותר כ-PKI, מהו הקיצור של חיי תעודות ה-Public Certificate, ומה היתרונות המרכזיים של מערכת הסיביו. ובהמשך גם ידבר דרור ויציג איך את כל מודל האוטומציה בחידוש תעודות, ואיך זה משתלב עם כל אחד ופחות או יותר בארגון שלו. טוב, אז PKI הרבה אנשים מכירים, אבל הרבה מקומות הוא כקופסה שחורה. כי בדיפולט שלו כמייקרוסופט הוא חוסר נראות, כלומר אנחנו לא יודעים מתי תעודה פג התוקף או זה, אלא אם כן אנחנו מבצעים דוחות ואנליזות. יש לנו סיכוני אבטחת מידע אם אנחנו לא שומרים על איזה best practice שהגדרנו לעצמנו, וחוסר חידוש של תעודה יכול להוביל להשבתות כמובן ולפגיעה בביזנס שאיזה שירות למטה. אז לצורך הדוגמה, לא יודע אם כולכם מכירים או חלקכם שמעתם, לקחתי פה, חיפשתי איזה מקרה. אז באוגוסט 2020 ספוטיפיי היה למטה בגלל תעודה שפג התוקף. אז יש פה איזה דוגמה, וזה רק דוגמה אחת קטנה מעוד המון דוגמאות שאפשר לחפש ולמצוא על השבתות שקרו בגלל תעודות שפגו תוקף. השינוי המרכזי שחל עלינו, שתעודות ה-Public Certificate בקרוב ירדו ל-47 יום. אם מסתכלים את זה למשל עד עכשיו, כלומר כבר לא, עד ה-15 למרץ תוקף תעודה היה כמעט ל-400 יום, ומעכשיו מה-15 למרץ תוקף תעודה פאבליקית היא ל-200 יום, כלומר יש לנו החלפה פעם וחצי בשנה. משנה הבאה ב-15 למרץ אז זה כבר הופך להיות 100 יום, שזה אומר 3 פעמים וחצי, ומ-29 זה כבר הופך להיות 47 יום תוקף תעודה פאבליקית. כלומר, שנגיע לזה כבר יש לנו פי 8 יותר עבודה, המון ניהול ידני, סיכוי לטעויות ולשכוח מדברים של חוסר החלפה
של תעודה, והמון המון המון תהליכים ידניים שאנחנו נצטרך לבוא ולעשות, ובעצם יש לנו, יכול להיות שיש תעודה שמותקנת לא רק על מערכת אחת, אלא המון המון מערכות, ואז בעצם נצטרך לבוא ולהחליף את התעודה כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, ונהיה בסוג של מרדף אינסופי עם ההחלפה של התעודות בעניין הזה. פה אנחנו משלבים את הפתרון מערכת הניהול של חברת Securely, בשם המוצר הוא Civio. נבוא ונגיד שהמוצר הזה הוא מוצר כחול לבן. מה זה אומר בעצם מוצר כחול לבן, ואיפה אני רואה את זה ומה היתרונות של זה? ונדור ישראלי, תמיכה ישראלי, פיתוח שיושב בארץ, שניתן לבוא ולבקש לפעמים דברים שיכולים לעניין אתכם או דרישות של זה, ואז אפשר להעביר אותם ליצרן, ויכול לבוא ולהגיד שדברים שמאוד מעניינים ויכולים מאוד מאוד לתרום למוצר, אז באחד מהגרסאות הבאות המוצר יבוא וישלב את הבקשה, בחלק מהמקרים כמובן. המוצר מספק נראות מלאה, מה שקורה מכמות התעודות שיש לנו, מתי כל תעודה פג התוקף, שאם אחר כך מפעילים גם חלק מהמנגנונים שנדבר בהם בהמשך, אנחנו יכולים לבוא ולדעת איפה מותקנת כל תעודה ותעודה, הן מעולמות ה-PKI הפנימי שלכם, והן מתעודות וכל תעודה שמותקנת על שירות, שנבוא ונסרוק אותה ונוכל לבוא ולאתר אותה. המערכת כמובן, יש לה מערכת התראות מאוד מאוד חכמה, אם זה תחת מסך הניהול שאפשר לבוא ולראות את כל התעודות לפי מתי הן עומדות לפוג. יש לנו התממשקות לסיסלוג ומערכת מיילים במובן הזה, אז לא, אנחנו לא אמורים לבוא ולפספס איזה תעודה שאמורה לפוג. יכול להיות אוטומציה שנרחיב עליה בהמשך, כמובן שבעזרת ה-visibility המלא, אנחנו נבוא ונצמצם את תקלות הייצור עד לאפס, שלא נגיע למצב שתעודה פג התוקף, לפני שאנחנו יודעים, ואנחנו בזמן הנכון מחליפים את התעודה. התחלתי גם לבוא ולהגיד, אז אנחנו יודעים, המוצר יודע ולהתאים את עצמו לצרכי הלקוח, כמו שאמרתי, לפעמים יש ביקושים ודברים כאלה, ויודעים את ה-customize, לבוא ולהתאים, שיתאים כמה שיותר אליכם ולארגון ולכל ארגון, והאתגרים שלו והצרכים שלו. אני יכול לבוא ולהגיד שבשוק הישראלי יש לנו מעל 50 לקוחות בשוק הישראלי, ובחו"ל יש מעל 40 לקוחות בזה, מלקוחות קטנים ביותר ללקוחות הגדולים ביותר. אז המוצר בשל, והמוצר גם קיים לא מעט שנים. יכולות המערכת, יש באופציה של המערכת מנגנון חידוש אוטומטי, שאפשר לבוא ולחדש את התעודות, ולאחר מכן גם להתקין אותם על נקודות הקצה, שנרחיב עליהם שוב פעם בהמשך. אני לא רוצה לגנוב את כל הפרזנטציה לדרור. המערכת מנטרת את השירותים שלנו ואת התשתית ה-CA שלנו 24/7, ובמקרה שיש לנו תקלה בתשתית ה-CA שלנו, או תעודה שעומדת לפוג, או כל דבר, אנחנו באים ומקבלים התראה לצורך הדוגמה אם התשתית תקינה, מתי התשתית פג התוקף, עם תשתית ה-PKI שלנו, האם ה-CRLים שלנו לא התחדשו. אז במובן הזה יש לנו התראות חכמות וניטור מלא על המערכת ה-PKI שלנו בארגון. כמובן שאוטומציה, ניתן לבוא ולעשות תהליכי אוטומציה מלאים של החלפת תעודה באופן אוטומטי והנפקת תעודות, וכל התהליכים האלה ואת כל הדברים האלה אנחנו בעצם באים ומצמצמים תקלות ייצור שבאות וקשורות לכל תהליכי התעודות שלנו שאצלנו בארגון. מהו בעצם הערך המוסף של Civio? אם אני מסתובב ומסתכל ועשיתי פה איזה טבלת ההשוואה קטנה עם מערכת ניהול Civio ובלי מערכת, ונעבור בית לבית, לצורך הדוגמה שיטת הניהול ללא מערכת, השיטה מבוזרת, ברגע שמנפיקים תעודה אז חלק מנהלים את זה עם איזה דף, חלק עם אקסל, חלק עם יומן וכל הדברים. לפעמים אנשים לא נמצאים בעבודה, יפספסו לפתוח את הקובץ אקסל שלהם או לקבל את הזימון ביומן שלהם, אז יבוא וייווצר מצב שאנחנו לא יודעים מתי תעודה פג התוקף. עם המערכת הניהול יש לנו כמובן דשבורד מרכזי, נראות מלאה על כל התעודות שלנו, מתי כל תעודה מתי פג התוקף, איפה היא מותקנת, אבל אנחנו יכולים לבוא ולדעת את כל הדברים שלנו, בעצם נראות מלאה על כל מה שקורה אצלנו במערכת מבחינת תעודות. בזמן תגובה, אז אפשר תמיד לחכות שתעודה תפוג תוקף, ואז בעצם אנחנו
מכבים את השריפה כי השירות למטה, ולא צריך לבוא ולהסביר ששירות הוא למטה, כמה זה יכול לבוא ולפגוע בביזנס בסופו של דבר, כי בסופו של דבר שאנשים לא עובדים ונשארים בחוץ, אז פוגעים להם בביזנס. אז בעזרת המערכת אנחנו פרואקטיביים, אנחנו יודעים מתי תעודות פגות תוקף ומתי לבוא ולהחליף אותם, ומחליפים אותם בזמן הנכון, בלי פגיעה בשירותים שלנו. כמובן מבחינת נראות, אז ללא המערכת אין לנו נראות, חוסר בנראות, ללא המערכת ניהול הלחוץ הזה, בעזרת המערכת יש לנו מיפוי מלא על כל התעודות שלנו, וכל מה שאנחנו רואים באופן מלא ומלא מלא על מלא. מבחינת עלויות ותפעול וכוח אדם וכל הזמן עבודה, אז כמובן שיש עומס אדיר בחידושים, במיוחד לאט לאט שנבוא ונגיע ליום שאנחנו צריכים להחליף תעודה כל 47 יום. אז יש לנו כל הזמן החלפה של התעודות, מן הסתם יש תעודה על מספר שירותים, כל ארגון וכמות התעודות שלו, הפאבליקיות שלו, אז יש לנו עומס אדיר והולך להיות לנו יותר ויותר עומסים במובן הזה, ויש גם סיכון. איפה זה בא לסיכון כלכלי, ששירות למטה, אז בסופו של דבר זה משפיע על הביזנס, אנשים שלא יכולים לעבוד, להתחבר למערכות שלהם, או אפילו לספק שירותים לאתרים חיצוניים שלנו שנותנים להם שירות ללקוחות שלנו. אז כמובן שעם המערכת יש זמינות גבוהה ושקט תפעולי עם כל תהליך האוטומציה וראייה וויזיביליטי, אז יש לנו פה שקט, ממש שקט תעשייתי וחיסכון חיסכון בכוח אדם, שאפשר לעשות את זה בעזרת אוטומציה. מבחינת אבטחה, אז כל דבר אפשר גם להיכנס איתו ליתרון אבטחתי, אז אפשר לייצר מנגנון של מדיניות אחידה, יש לנו בקרה על מה שאנחנו עושים, יש לנו גם כמו שדיברתי הפצה למערכות שונות, אז יש לנו ממקום אחד מרכזי יכולים לבוא ולהפיץ את זה, כמובן עם אוטומציה וצמצום תקלות, וגם פה לקחתי איזה דוגמה ממש ממש קטנה כחלק מתהליך הניטור שלנו, שאנחנו באים ועושים מנגנון אחיד שמגדירים פרוטוקול מסוים לעבוד ולעבוד מינימום עם הפרוטוקול הזה וכל מה שמתחת לזה, אז אנחנו צריכים, באים ונהיים פרואקטיביים ומקשיחים את השירותים שלנו, אז לדוגמת פרוטוקולים ואשים ומה שקורה, כל תעודה וכמות התעודה וסוג התעודה, אז מקבלים ויזיביליטי מלא תחת המערכת, שיכולה לבוא ולעזור לנו גם מבחינת יתרון אבטחתי ומול אבטחת המידע אצלנו בארגון. קצת אני אסכם, אז עברנו בעצם על מהי תעודת PKI ואיך הם הבסיס לאבטחת המידע, כי בעצם אנחנו מאבטחים את כל התווך שלנו. איך דיברנו קצת על התוקף של התעודות פאבליקיות, איך זה בא ומתקצרות אצלנו בעולם, ולמה ארגונים חייבים אוטומציה וניהול מרכזי, ואיך מערכת הסיביו יכולה לספק לנו את זה, שיש לנו שליטה מלאה, אוטומציה, ובסופו של דבר אנחנו יוצרים שקט תפעולי שלנו, שהארגון שלנו יבוא וימשיך ויעבוד ללא השבתות ולא הפסקות כל הזמן. לפני שנמשיך קצת לסשן הבא, יש לכם איזה שאלות אליי או משהו, אתם מוזמנים כמובן להוריד למיוט, השתקתי את כולם רק בהתחלה, אבל עכשיו כזה, אני אשמח. אורי, אני אסייע לך כאן. שאלו כאן, שנייה, אני אפתח את הצ'אט רגע. אין בעיה, מה עם תעודות בענן? ארז ענה לו, שאל, האם תעודות ב-IaaS או תעודות ציבוריות? אז אפשר לענות על שני אלה, מה קורה ב-IaaS ומה קורה בתעודות ציבוריות. שנייה. אבל שנייה, אורי, אולי כדאי שנעשה את השאלות אחרי הסשן של דרור, כי נראה לי שחצי מהתשובות יהיו שם. סבבה, אז אין בעיה, אז אני אוריד את השיתוף, אני אתן לדרור לשתף ואני אעבור, ואז סבבה, זה גם רעיון. אני רואה פשוט שאלות שהוא עונה עליהן. אוקיי, סבבה, אז אין בעיה, אז ניתן לדרור לענות, תמשיכו לרשום פה בצ'אט ואז אחר כך נעבור שאלה, מה שלא ענינו אז נענה בסוף, אין בעיה, זה רעיון מצוין. אני אוריד את השיתוף רגע, דרור, הבמה שלך. דרור?
שומעים אותי? כן, שומעים אותך. רק שנייה בבקשה, אני אשתף את המסך. מספר 2. אתם רואים את המסך שלי, נכון? כן, רואים את המסך. אוקיי, משום מה נעלם לי פה כל מיני דברים. דרור, לא רואים אותך באופן אישי. תכף יראו, אני מחפש מרוב חלונות פה, אני כבר איבדתי את עצמי. שנייה, ברשותכם. איפה הזום? הנה, וידאו. עכשיו רואים גם אותי? שלום לכולם. אז ככה, אורית, תודה רבה על הסשן הזה. אני חושב שהסברת כללי טוב את הדברים. אני אשתדל להתמקד יותר בנושא האוטומציה. את האמת, אפשר לדבר על זה הרבה, אז אני אנסה לעשות את זה בקצרה. כמובן, אם יש שאלות, תשאלו בצ'אט ונמשיך. אז מה יש לנו? קצת על סקיורלי, סקיורלי כבר פעילה מ-2010 בשוק, אנחנו מתמחים בעולם ה-PKI, חלקכם, אלה שנמצאים פה כבר מכירים אותנו, חלקכם לא. היום אנחנו עובדים בשיתוף עם אינטגריטי, הם משווקים את המוצר ללקוחות חדשים שלנו, ואני אמשיך, אני לא אפרט יותר. אני אדלג רגע לשקף הזה ואני אגיע לכאן. מה יש לנו כאן? קודם כל, כולם מדברים על אוטומציה, כולם בהיסטריה, ואני אומר באמת כולם בהיסטריה, על מה יקרה מחר, 47 יום, ורוצים תעודות. הלו? כן, שומעים אותך. אוקיי, לא, היה מישהו שדיבר. אני אומר, כולם בהיסטריה לגבי תעודות, ודי בצדק, כמו שאורי אמר, בואו נחשוב ונשים את עצמנו ב-2029, ב-2029 אנחנו צריכים לקוח שיש לו 10, 20, 30 תעודות, כפול 8 פעמים להחליף אותם, תעשו את המכפלות, תראו שזו התעסקות מאוד גדולה בלהחליף את התעודות. חשוב לי מאוד, לפני שבכלל מתחילים, אז יש שאלה אחת מרכזית, האם בכלל אפשר להגיע ל-100% אוטומציה? אז אם תקראו את מה שכתבתי במרכז השקף, אנחנו חייבים לשאוף לזה, חייבים לנסות להגיע למקסימום, אבל חייבים גם לדעת שלא תמיד נוכל, וזה בא מכל מיני שיקולים תפעוליים, ארגונים, סקיוריטי, או כל דבר אחר שיש בארגון, בסדר? קחו את זה בחשבון. אז בואו נמשיך. אוקיי. למה בכלל צריכים את האוטומציה? למה זה הגיע? למה קיצרו את התעודות? אז יש פה, בנוסף למה שאורי אמר, אז תשימו לב, יש פה את הנושא הזה של הפוסט-קוונטום, קריפטו, שהולך להיכנס ב-2030. מקצרים את זה כדי ליצור מצב שאם מישהו כבר יצא עם אלגוריתם וכו', אז יהיה איזושהי הגנה. בסופו של דבר, גם בעבר לקיצור הזמנים של התעודות, גם יחזקו את האלגוריתם, ואם יחזקו את האלגוריתם, בכלל אני מניח שבקצב הזה יחליפו תעודות כל כמה ימים. זאת אומרת, אם עד היום דיברו, אז שב-2029 יהיה 47 יום, יכול להיות מצב שיגידו, חבר'ה, כל 10 ימים, כל שבוע יחליפו תעודה. פיזיבילי, לא פיזיבילי, אפשרי, לא אפשרי, זו כבר קושייה אחרת, שלא לדיון פה, אבל בגדול, אנחנו נמצאים בסיטואציה שככל שהאלגוריתם מתחזק, אז מה שקיים היום RSA לכאורה נהיה חלש יותר, ואנחנו נמצאים בסיטואציה שאנחנו צריכים לתת לזה מענה. והמענה הוא אוטומציה. מה הסטפים להתחיל אוטומציה? אז כולם, או הרבה, חושבים, בואו נתקין מוצר, יעשה את האוטומציה, הכל בסדר. אז זה לא ככה, צר לי להגיד לכם, כי צריכים לדעת להבין מה בדיוק רוצים, איפה נמצאים נקודות הכשל שלכם בעולם הזה, איפה התעודות נמצאות, ולעשות תכנון בצורה מסודרת ומיפוי מלא של התעודות שצריכות האוטומציה, מה דחוף יותר, מה פחות דחוף, על מנת להגיע למצב כזה שאנחנו נגיע למטרה שנעשה את האוטומציה. אני נתקל בהרבה לקוחות, אמרו לי, מה, זה לא עושה את זה ככה, וזה לא פה, ובמכונה הזאת אין לך, אז כן, אין מערכת אחת שעושה הכל לכל סוגי התשתיות, לכל סוגי המכונות, אין, לא קיים כזה דבר. בגלל זה יש כל מיני כלים ויכולות, שתכף נדבר עליהם, שאפשרי להשיג ולהגיע. שכמובן, אנחנו כחברה שמספקת פתרון, משתפרים כל הזמן ונותנים את הפתרונות, כדי שיהיו עוד שנה, עוד שנתיים, יותר טוב כל פעם חדש, כמובן עם שיתוף פעולה עם הלקוחות שלנו. אז מה הגישות לזה? אפשר להגיע לאוטומציה על ידי agent עם clients, אפשר להגיע לאוטומציה על ידי אוטומציה מרכזית,
שאני אראה דוגמאות, או שילוב ביניהם. שילוב ביניהם נותן למשל היברידית מלאה להגיע לכל הנושא הזה של אוטומציה בצורה נכונה. היום, זה שקף ככה מקדים למה שאני אצלול, היום יש לנו מספר יכולות בנושא הזה של אוטומציה. אז אחד, יש לנו מנוע אוטו-רניואל שיודע לזהות ב-appliances ולחדש את התעודות באופן אוטומטי, כולל upload שלהם, והשירות ממשיך לעבוד, עם לעלות תעודה בגיבוי וכל מה שקשור לזה. יש לנו את הנושא של האג'נטים, שאנחנו, זה אג'נט שלנו. אני יודע שיש גם אג'נטים חינמיים כאלה, סרט בוט, אקאמה, הכל קיים. אתם גם יכולים להשתמש בהם בשילוב עם האג'נטים שלנו, או כל דבר אחר. שוב, כמו שאמרתי, רוצים להגיע למקסימום אוטומיישן, אתם כארגון חייבים להשתמש בכל הכלים שיש לכם בשביל להגיע לזה. אוקיי? וכמובן הדבר האחרון זה הנושא של קוברנטיס, שמבחינתנו אנחנו נותנים לזה תמיכה מלאה, בשביל כעיקרון לקבל את המקסימום גם בעולם הקונטיינרים. אם נצלול רגע פנימה לעולם של האפליינס, אז איך זה עובד אצלנו? קודם כל זה מתחיל מתהליך של מיפוי, תהליך דיסקאברי. תהליך הדיסקאברי שלנו יודע להסתנכרן לכל device, רשום פה בשקף F5, אבל בפועל זה יכול להיות נטסקיילר או אימפרווה, אלה הם out of the box, supported out of the box. אנחנו יודעים להביא משם את כל רשימת התעודות אלינו, ומאותו רגע שהם נמצאים אצלנו, בניטור אצלנו של אחד, דיווח expiration או לא, אז אנחנו גם יודעים לתת למנוע אוטומיישן שלנו, לזהות איזה תעודה עומדת לפוג לפי הפוליסי שנקבע, ואז להפעיל תהליך renewal אוטומטי מול Public CA או מול Internal CA, Microsoft CA שלכם. ברגע שסיימנו את התהליך חידוש של התעודה ויש לנו תעודה חדשה, עושים deployment, מתקינים את התעודה ל-F5 או ל-appliance, לא משנה איזה סוג, וגם אם עובדים בשיטה של full backup, אז full automation, אז גם מעלים את התעודה האורגינלית, זאת שחידשנו כבקאפ, כי אם יש איזשהו נפילה או משהו, אז אפשר לחזור לאחור על ידי פעולה ידנית, עם כל מה שמשתמע מזה. בסוף כל תהליך כזה, מנהל המערכת מקבל נוטיפיקציה על כל תעודה ותעודה שהתבצעה לו הפעילות, ככה שזה לא יהיה משהו שמישהו מפספס ולא יודע התרחש אירוע במערכת. בסדר? אז זה הנושא הזה של עבודה מול appliances. קוברנטיס. קוברנטיס, אז כמו שאתם רואים, זה קצת יותר מורכב, אז יש פה תהליך כעקרון מגדירים כל מיני אובייקטים של certificate, שזה יכול להיות TLS certificate, Ingress certificate, OpenShift route, אם עובדים עם OpenShift כמובן, או Gateway API, יש כל מיני סוגים של YAMLים שמייצגים תעודה, שאנחנו רוצים למעשה לייצר עבורה request ולנהל אותה. את התעודות האלה שמים כל אחד בקונטיינר שלו, באפליקציה שלו, על מנת שהיא תזהה אותו לפי כל מה שDevOps צריך. המערכת מזדהה מול השרת המרכזי על ידי טוקנים, ולמעשה עובדת עם שתי שכבות. שכבה אחת זה Cert Manager, שעליו יש את המנוע שלנו שנקרא CView Issuer, שלמעשה נותן את הגישה לתוך ה-CLM שלנו, ה-Certificate Lifecycle Management שלנו, שיודע לתת מה שנקרא חידוש אוטומטי לתעודות פאבליק, וחידוש אוטומטי לתעודות פנימיות. בסופו של דבר, התהליך הזה מייצר בתוך הקוברנטיס סיקרט את התעודות. כמובן, הן משויכות לניים ספייסים ולכל מה שקשור באופן אוטומטי, בהתאם לדפינישן של הקונטיינר. ומאותו רגע שיש את הסיקרט, המערכת נכנסת ללופ של בדיקה, מחזוריות, קובעים כל כמה ימים לפני, בתוך האובייקט, הימל של הסרטיפיקט, קובעים כל כמה זמן לפני לחדש, והכל קורה באופן אוטומטי. יש לנו לא מעט ארגונים שכבר עובדים את זה, בארץ, בחול. זה נותן שקט תעשייתי. זאת אומרת, כל DevOps, כל איש פרודקשן שנמצא, גם אם זה בפיתוח, אם זה בפרודקשן, שם ימל, והעסק עובד באופן שקוף, מלא, ונותן את המענה. אפשר כמובן לייצר JKSים, אפשר לייצר PFXים פה, עם הצ'יין וכו' וכו'. זה בגדול הנושא של קוברנטיס.
האג'נט, אז agent למעשה מצריך התקנה של agent, אצלנו agent מבוסס Java, קובעים איזה סקייג'ולר שהוא ירוץ באופן יומי, התפקיד של האג'נט בפועל זה לקום בבוקר, לשאול את השרת, שלום, יש לך משהו בשבילי לעשות? והשרת כבר מחזיר לו את הפעילות שלו, אם יש לו לחדש או לא לחדש, כל הדברים האלה הוא מחזיר לו. זאת אומרת, השרת הוא, רוצה להגיד, לא אשתמש במילה לא יפה, טיפש, כי הוא בסך הכל מנוע שיודע לשאול שאלות ולבצע את מה שאומרים לו. אין לו איזושהי לוגיקה חכמה בפנים. בפועל, אפשר שאלה? בוא נשאיר את זה בסוף, תן לי לסיים שלא נפספס. כמה דקות תשמור את השאלה, בסדר? תודה. אני אומר, הנושא הזה של internal and public CA נתמך גם פה באופן מלא. כמובן, אצלנו במערכת, בשביל לעבוד עם public CA, צריך שיהיה איזושהי יכולת להתחבר ל-public CA, זה נדבר באופליין אחרי זה, כי אנחנו לא יכולים לעבוד עם כל public CA או כל דבר, אנחנו תומכים היום בגלובל סיין ודיגיסרט לנושא אוטומציה. כמובן, תהליך הרניול מתבצע, בסופו של תהליך מריצים איזשהו פוסט-סקריפט לפי בחירה, לפי החלטה, או פאוור שלו בש, תלוי על איזה פלטפורמה מריצים, לינוקס, יוניקס, ווינדוס, והסקריפט הזה הוא יכול להיות customized by DevOps מקומי שלכם, ובעולם הזה sky is the limit. באמת אני אומר לכם sky is the limit, אני אראה לכם לקראת הסוף ולפני השאלות, איזושהי סימולציה של דבר כזה. המערכת מדווחת, האג'נט מדווח על כל פעולה שהוא עושה למנהל התחנה. אם יש לכם סתם דוגמה 100 תחנות מנוהלות, לכל תחנה יש את המנהל שלה, והוא מקבל את הדיווח מה בוצע עם כל מה שמשתמע מזה. מקבלים באופן מרכזי, המערכת יודעת לרכז ולהגיד, אוקיי, אם תחנה הפסיקה לעבוד לי, וכמה ימים היא לא עובדת, איך אני אדע? אז המערכת יודעת להגיד לך, תשמע, התחנה הזאת כבר לא עובדת 3 ימים. תשים לב, לך תבדוק, אולי מישהו הוריד את הסרוויס, משהו קרה, לא יודע. זה עולם IT וקורות תקלות, ואנחנו יודעים לדווח על זה. ויש משהו מאוד מאוד מעניין, שזה הנושא הזה של הפורקאסט הזה. הנושא של הפורקאסט. המערכת, אתם קובעים, תיתן לי בבקשה דוח על כל הפעילות שהולכת להיות אוטומציה בחודש הקרוב, ב-60 יום הקרובים. ואז מנהל המערכת מקבל את הדוח הזה, וגם מנהל התחנה. זאת אומרת, יש לכם שליטה, יש לי לקוחות שעשו את זה, שמים את זה בנוק סנטר, והנוק סנטר למעשה יודע שהפעולת אוטומציה הזאת והזאת מתבצעת על תחנה כזאת וכזאת, על תעודות כאלה וכאלה. אז אפשר, זה ממש חזק הדבר הזה. בואו נמשיך ונראה קצת את זה בגרפי. אז כמו שאמרנו, האג'נט קם בבוקר, הוא יכול לייצר תעודה חדשה, זאת אומרת, אפילו אם אין תעודה, אני קובע את ההגדרות בתחנה, הוא מייצר את התעודה כפעם ראשונה, ואז נכנס לניהול שלה בהתאם לפוליסי. בסופו של דבר יכול, כמו שאמרנו, לעשות את החידוש שלה, להריץ את הסקריפט ולשלוח את הנוטיפיקציה, כמו שאמרתי ממש בתיאור הקודם. וכאן למטה אתם רואים את זה קצת גרפי, קצת יותר יפה, שהמערכת מנטרת, מדווחת לכם על כל מה שקורה בארגון, ואתם לא, כי לפעמים שמים איזושהי תחנה ושוכחים ממנה, לא יודעים. ורק כשזה נופל יודעים. אנחנו משתדלים לדווח לכם, שתהיו כל הזמן מעודכנים על מה שקורה. זה מה שיש לנו במערכת היום. כבר היום אפשר להגיע לאוטומציה די מקסימלית. כמובן, אתם תבואו, תשאלו אותי בשאלות, הסוג מערכת הזאת והסוג מערכת הזה, שאם אין לנו אותם, אז אני תכף אענה לכם איך כן אפשר ליישם. בכל מקרה, אני רוצה קצת לקפוץ לעתיד, ולהראות לכם מה אנחנו עובדים היום, כדי שיהיה לכם מחר טוב. אז מה אנחנו עושים היום? אז היום אנחנו עובדים על מה שנקרא על Automation Task Designer, שאתם יכולים לקבוע את ה-use case שאומר איך אני רוצה שהאוטומציה תיראה, ואני תכף אסביר את הגרף הזה שרואים פה. האוטומציה תהיה מרכזית, היא לא תהיה מבוססת קליינט, ואז יש פה את היכולות שגם לשלב מרכזי וגם אייג'נטים תלוי בצרכים, וכל הטסקים שירוצו, ירוצו לפי פוליסי שאתם קובעים. מה זה פוליסי? אומר, אני רוצה לרוץ בין שעה 2 ל-4. כל מיני דברים כאלה, למה? בין 2 ל-4 בבוקר, כדי שלא לפגוע בשירותים וכאלה דברים, אז קובעים איזה פוליסי שאתם רוצים, ומחברים פוליסי ל-workflow כזה כמו שאתם רואים אותו פה. ומה אנחנו רואים פה?
פה אתם רואים בצד שמאל יש את כל האובייקטים של ה-flow, אז אני גררתי לי אובייקט certificate וחיברתי אליו תעודה של הדומיין שלנו כרגע, שהוא עומד לפוג עוד 26 יום. אני ביקשתי שהוא יתקין אותו על F5, אחרי שהוא יגמור לחדש לי אותו, יתקין לי אותו על F5, וברגע שיסיים בהצלחת ה-F5, יתקין אותו על איזשהו שרת לינוקס ושרת ווינדוס. למה? כי הם אלה שנותנים את השירות, את אותו שירות לאותה תעודה שנמצאת גם ב-F5. עכשיו תיקחו את הרעיון הזה, וכל סוג של workflow כזה אתם יכולים לייצר פה. זה יכול להיות תעודה עם תחנה אחת, זה יכול להיות תעודה עם תחנת לינוקס אחד, או כמה תחנות לינוקס. יכול להיות שהתעודה תהיה בכלל wild card, ואז אתם תעשו deployment לכמה תחנות. הדבר הזה הוא הולך להיות חזק מאוד, עם כל מה שקשור לאיך מתכננים deployment, סליחה, איך מתכננים אוטומציה לנקודת קצה עם התעודה שלו, יעבוד מרכזי עם דיווח מלא, עם אפשרות להפעיל ידני את הטסקים, חוץ מזה שהטסק רץ ידני, אם תהיה תקלה, אז שתקבלו חיווי שהייתה תקלה בתהליך, ואז יראו, נגיד שהשרת הזה נהיה אדום, סליחה, ה-F5 פתאום נהיה אדום, כי הוא אומר, נכשלתי פה, אבל צריך להמשיך את התהליך. אז המנהל מערכת יגיע בבוקר, זה לא הצליח לו, ימשיך את התהליך, יטפל בבעיה וימשיך את התהליך. אנחנו יכולים לעשות פה דברים מאוד מאוד מעניינים. זה הוויז'ן שלנו. עכשיו אני אענה לכם על שאלות, על מה שאתם רוצים. אני אשמח, מה קורה? בסדר. מתן, רק תזדהו בשם, שנדע. מתן, מהמשטרה, כן. מה המצב? בסדר. יש לי כמה שאלות, האמת, אני אשאל אותך איך אתה... אתה קטוע, מתן. דיברת על אייג'נטים, אבל אני רגע מנסה להבין. שומע אותי עכשיו? כן. יופי, אז השאלה היא כזאת, האם יש לי אפשרות לשלוט במפתחות הצפנה, כאילו במפתח סלש ה-CSR, או שהמערכת עושה את זה fully automated, זאת אומרת, היא יוצרת את ה-CSR או את המפתח. אז בואו, אני אסמלץ לכם משהו מאוד מאוד מהיר, ברשותכם, כי עכשיו תראו מסך אחר שלי, נכון? אתה שאלת שאלה, והיא שאלה מעניינת ויפה, איך מגדירים אוטומציה לאג'נט? אז פה בתהליך הזה, אני קבעתי, הנה זה לינוקס שלי במקרה, אני פה קבעתי כרגע שיש לי שתי endpoint, אחד endpoint שהוא מייצר לי PFX, וה-PFX הזה יוצר משרת פנימי שלי internal, ADCS, ומתבנית מסוימת. אני קובע לו את כל הסאבג'קט וכל מה שצריך, אוקיי? ואני פה לא הרצתי שום ביינדינג, שום סקריפטים, כלום, אני רק רוצה את הקובץ, בסדר? זה פעולה. עכשיו, התעודה הזאת תקפה לעוד 365 ימים. אני אבוא ויגיד, אני רוצה עכשיו, אני כרגע אומר לו, אני לא רוצה לחכות, תעשה לי את הפעולה. אותה מידה אני יכול לעשות פה עם שרת פאבליק, גלובל סיין, זה סוג המוצר שאני אקנה את התעודה מגלובל סיין, וגם פה אני אגיד לו שתריץ, אבל תשימו לב שפה אני קודם כל קובע, אם אני רוצה את הצ'יין באורדר מסוים, אני קובע את הנתונים האלה של הסאבג'קט. עכשיו, אם אתה שואל אותי נתונים קריפטוגרפיים, אז בעולם של האינטרנל זה נשלט על ידי הטמפלט, ובעולם של הפאבליק זה נשלט על ידי מה שנותנים לך מגלובל סיין. לא שאלתי, אז שאלתי ממש על המפתח הצפנה עצמו, מה שאנחנו עושים היום, אנחנו מייצרים את המפתח אצלנו, על בסיס המפתח מייצרים את הקובץ בקשה, את ה-CSR, שולחים, אני מדבר איתך ידנית, כן? שולחים אותו זה קורה אוטומטי, זה קורה אוטומטי, ובוא אני מתכוון, זאת אומרת, המערכת CVU תייצר את ה-CSR? לא CVU, במקרה הזה האג'נט מייצר את הדבר הזה, בסדר? מה זה אומר האג'נט מייצר את הדבר הזה? בוא נלך איתך עכשיו, אני אראה לך את הלינוקס, סליחה, ברח לי. יש לי דרך, אבל להגיד לאג'נט תשתמש במפתח /CSR קיים? לא, כי הוא לוקח נתונים של תעודה שהוא צריך, יש לו סאבג'קט, יש לו את כל מה שהוא צריך לייצר, הנה אני עכשיו מריץ
את האג'נט הזה שאתה ראית ששיחקתי בו, ומה שקורה כרגע, אתה רואה, הוא עושה generate keeper, זה הקיפר שהוא מייצר, הוא מייצר key כרגע בתוך השרת, הלינוקס הזה, בסדר? אז כרגע אני אמרתי לו פעולה, אני רוצה שתריץ את זה, ופה הוא ייצר לי באופן אוטומטי, הוא ייצר לי את התעודה הקודמת, שם לי כבקאפ, והוא ייצר לי את התעודה החדשה, והוא שם לי אותה בנתיב שאמרתי לו, ובמקרה הזה הוא גמר את התהליך, ואז הוא נכנס לתהליך שני לעבוד מול גלובל סיין, עשה את אותן פעולות, והריץ את הסקריפט הזה שאמרתי לו, והנה, זה כל הנתונים של הסקריפט, מה שדחפתי לתוך הסקריפט, וסיים את התהליך. בכל מקרה, בשני המקורות, האג'נט מייצר את הקי. אני מזכיר לכם שהפרייבט קי שמור על הלינוקס. שמור על המכונה שמייצרת אותו. ואיפה זה שמור? היא שמור כמובן מוצפן, שנייה רגע, אני פה, אני אמרתי לו, תשמור לי את התעודה כאן, הנה, במקרה זה PFX, אוקיי? אבל יש לי פה, איפה שמתי את זה? אולי שמתי את זה בספרייה אחרת, יכול להיות שהיא פה בטעות, סליחה רגע, יכול להיות שהיא פה, קליינט, הנה, זה התעודה שאני כרגע ייצרתי, אתה רואה, זה תעודה שאני אפם, וזה הקי החדש. הקי הזה הוא מוצפן, והוא נמצא בתחנה, זה ממש כרגע עשיתי. כן, אבל מי שחולל אותו זה הסיביו סרבר. האג'נט הזה חולל אותו, כן. אז תסביר לי רגע, מה זה אג'נט? זה לצורך העניין F5? לא, האג'נט הזה זה רכיב ג'וואי שלנו, אתה רואה, אם אני בא לפה, זה האפליקציה הקטנה הזאת, שהיא 83K, שהיא מתעוררת ומריצה את הפעולות האלה, זה אפליקציה ג'וואית, היא רצה, שואלת השרת, תביא לי את מה אני צריך לעשות, השרת אמר לו, תשמע, יש לך שתי תעודות שזקוקות לפעילות, והיא התחילה השורה הראשונה, התחילה את השורה השנייה, ועשתה את הפעילות. עכשיו, בסופו של דבר, ראיתם שהרצתי סקריפט, אז אם מדברים על אוטומציה, אז רגע, אני אלך כאן לסקריפט הזה, הנה יש לי פה סקריפט, זה דוגמה של סקריפט, סתם לדוגמה, שעשיתי באיחוד האמירויות, הדבר הזה בסופו של דבר לוקח את התעודה שנוצרה, טוען אותה ל-FortiWeb, מחבר אותה לפרופיל שם שהיא צריכה לעבוד, ותודה רבה שלום, והכל עם ה-REST API של FortiWeb. לי אין build in, ישבתי עם ה-DevOps שלהם, ישבנו, לקחנו את ה-API מתוך המכונה, עשינו את זה ויישמנו. עכשיו, כשאני רצתי את זה גם, כל המערכת מריצה פה ורושמת טרייסינג. כאן האג'נט רושם מה הוא עשה. כל מה שראיתם על המסך, יש דיווח של מה שהוא עשה, ואני גם, זה הטרייס של הסקריפט עצמו. במקרה הזה הוא לא עושה הרבה, כי במכונה הזאת אין לי פורטי וכולי, אבל אתם רואים, עשיתי לו אינג'קט לדאטה, וכמובן בסוף שלחתי חזרה תשובה שהסתיים תקין. אבל תחשבו שאם בסקריפט הייתם כותבים, לקחת את זה, להתקין את זה לאיזשהו מכונה, Power Builder, או כל מכונה שאני כרגע לא תומך. כל DevOps עם ה-API של המכונה יכול להשיג את זה, לקבל את זה, לעשות את העבודה, ויהיה לו אוטומציה מלאה, בגמישות מלאה. דרור, בוא נעבור לשאלה הבאה. כן, בטח. אז דוד שואל, מה עם תעודות בענן? אז אני שאלתי אותו אם הוא מדבר על IaaS או תעודות ציבוריות. מה זה IaaS? סליחה לזה, מה זה IaaS? Infrastructure as a Service. לא, אוקיי. לא מכיר. לא, אז בענן אנחנו היום תומכים, ולא... סליחה? אוקיי, GCP, יש לנו דוד ש-GCP נותן לנו שלהם, לא השתמשנו בשלנו, לא ידענו איך לטפל בהם בעתיד, אותו דבר דבר גם יש לנו עכשיו, החיבוריות שלנו, זה עובר דרך וולטר, אנחנו מבקשים תעודה לבד, מבקשים מחיר, מקבלים את התעודה, מנפיקים באיזושהי שרה. סליחה רגע, אני שומע אותך באקו, אני קשה לי להבין. הם כנראה יושבים שניים בחדר, אחד צריך... כן, אז אני לא הבנתי כמעט כלום. אני הבנתי שאתה מסביר לי איזשהו תהליך, מה אתה עושה היום, אז אני אבל לא הבנתי מה... אתה מטפל בוולטר, למשל, יש פתרון לוולטר? אז כמו שאמרתי, אני לא יודע מה זה וולטר,
אם אתה תבוא תגיד לי שבוולטר יש API, שנייה, וולטר זה איזשהו שירות, איזה מכונה, מה זה? וולטרה זה שירות מש, ענן, סאסי. עכשיו אני אשאל שאלה. אז אז אני אשאל שאלה. כאחד אני לא מכיר את וולטרה, כי אני לא משתמש בשירותים האלה, ואני לא חשוף לשירות כזה. אני אשאל אותך שאלה, האם אתה יודע שיש REST API, או פקודות CLI, משהו שאפשר לטעון את התעודה לשירות? האם אפשר? כן, אפשר, אני יכול לבדוק. או, יפה. אז פה אנחנו עושים מה שנקרא use case. אתה בודק את זה מול הוונדור, מול אותו ונדור, אומר לו, תשמע, אני רוצה לטעון את התעודה באופן אוטומטי, מה הכלים שאתה נותן לי. אם הוא ייתן לך REST API, אז כמו שאני הצגתי פה, יכול לבוא יחד איתך, לשבת, ולכתוב למעשה כאן את הסקריפט הזה, שהתהליך יקרא, כמו שאמרתי, התהליך הזה, אני אקח את הסקריפט הזה רגע, שהוא סקריפט ריק, ופה אני אוסיף את השורות קוד שאני רוצה, בשביל להעלות את ה-API, את מה שאני רוצה. אוקיי? ואתה תשיג את המבוקש שלך. בסדר? עכשיו יש לך פיזי, זה התהליך הפיזי. איך זה עובד למשל? אני קונה תעודה פאבליקית, בוא נגיד ל3 שנים, ונגיד, רגע, כל שנה שנה נצטרך להגיש להם בקשה, את התעודה, הם מחדשים, אני לא צריך לצאת מיוחד, אני לא צריך כלום, תחדשו לי את התעודה, הם מחדשים ממני את לשלוח להם, אני מקבל חזרה, וצריך להקים את שלי, אוקיי. אני הבנתי ואני אסביר. אם אתה זוכר, פה בשורה הזאת, שמייצגת לי תעודה, במקרה הזה היא פם וכי ככה אני צריך אותה בסוף כתוצר, חיברתי פאבליק CA, וראית, אני לא ביקשתי, לא כלום, למה? כי כשאתה עובד מול ספק התעודות שלך, אתה תצטרך ליצור מצב שיש לך יכולת, אתה קונה קרדיט ממנו, יש כאלה שקונים קרדיט של 10 תעודות, ויש כאלה שמשלמים $2,000 מראש בשביל 10 תעודות האלה, יש כל מיני שיטות עבודה, אוקיי? ברגע שאתה למעשה קנית את הקרדיט, אתה לא צריך לעשות תהליך רכש כל תעודה ותעודה. הדבר היחיד שאני מאוד מאוד מציע לכולם להימנע ממנו, בעולם ה-Public Certificate יש תעודות שנקראות Domain Validation. כאשר אתם עובדים עם תעודות Domain Validation, אתם אוטומטית תיכנסו לתהליך של אישרור או אישור התעודה, או לעשות לה ולידציה לכל תעודה ותעודה, שזה מכביד ואי אפשר לעשות אוטומציה על זה. אז עושים את זה עם Organization Validation, כמו שראית פה. הנפקתי תעודה שהיא Organization Validation, התעודה הגיעה לי במיידי. אבל הספק שלי מבקש שתשלח מתוך מייל של תוך הארגון כדי לסידציה, ולפעמים הוא מבקש... שנייה, עם מי יש לי הכבוד רק, את השם? איך? דוד מיופס, אני לקוח. אהלן דוד, תראה דוד. אני אתן לך דוגמה, אני ספק של תעודות גם כן, בסדר? אני אגיד לך מה הגישה שלי. עכשיו, איך אחרים פועלים, אני לא יודע, אני רק יכול להגיד לך מה הגישה שהם צריכים לפעול. בסדר? יש לי לקוחות שקונים ממני תעודות, ואמרתי להם, חברים, אתם תיתנו לי הזמנת מסגרת לכמות התעודות שאתם קונים בשנה. אז אם יש לקוח שהוא קונה, סתם דוגמה, 10 תעודות בשנה, וכל תעודה עולה $200, זה אומר שהוא צריך לתת לי הזמנת מסגרת של $2,000, בסדר? אתה גמרת עם תהליך הרכש. עכשיו, שאתה עובד עם... כן, אבל אם אני רוצה... דוד, שנייה. ממך תעודות הרוכש של איזה פאבליק. שנייה, דוד. בוא נדבר על הקונספט רגע, בסדר? אתה תחליט אחרי זה עם מי אתה רוצה לעבוד, אבל אני אראה לך את הקונספט. עכשיו, בגדול, הרכש יסתיים. אתה עכשיו מזמין החודש הזה 2 תעודות, ובסוף החודש אני אשלח לך חשבונית על 2 תעודות האלה. חודש אפריל לך עוד 5 תעודות, תקבל חשבונית על 5 תעודות. המערכת, בין אם תעשה את זה עם תהליכי אוטומציה, או בין אם תבוא לפה לאנרולמנט ידני, הקונספט של הרכש הוא אותו דבר. עכשיו, אני יכול לתת לך שירות דרך ה-CVU לשני Public Certificate Authority בלבד. אחד זה DigiCert, והשני זה Global Sign. עכשיו, אם אתה סתם דוגמה עובד עם ספק ישראלי, DigiCert ו-Global Sign. אוקיי? עכשיו, אם אתה עובד... אני אעביר את התהליך
אם אני רוכש לשלוש שנים, אני 3 שנים של כל התעודות שמות, אני יכול לבקש אותם עד שזה יסתיים השנים האלה. אז כמו שאמרתי, אני כרגע המערכת בנויה לעבוד על תעודות של שנה, וכל שנה אתה מזמין אותם וכולי. אתה מדבר איתי לא, על... הרכש הוא לשלוש. שנייה, אני אסביר, אני יודע בדיוק למה אתה מתכוון, בסדר? חברות ה-Public Certificate Authority המציאו מנגנון כזה שבא ואומר, בוא תשלם לנו 3 שנים מראש, וכל שנה אנחנו ניתן לך תעודה לתקופה הבאה. זה מה שהם אמרו, הם קוראים לזה מולטי-עיר פרוגרם, בסדר? אנחנו, בעולם האוטומציה זה לא בדיוק יעבוד, כי הטריגר לייצר את התעודה הוא טריגר אחר, ואם אתה שואל אותי ואני אהיה בגילוי נאות, אני צריך עדיין ללמוד את זה ולהבין איך לשלב מודול רכש כזה בתוך תהליך האוטומציה פה, שאין לי אותו כרגע. אני בא ואומר תעודה, אתה כאילו משלם לשנה. אני יכול להגיד לך דבר אחד, שהפערים הם לא גדולים, כי בכל מקרה הימים יורדים, וזה בטל ב-60 על 3 שנים וכאלה, בסדר? זה כבר בטל. אז גם אנחנו לומדים את הנושא הזה. אם אני רוצה לעבוד בשיטה החדשה, אני נגיד, תן דוגמה, אני יכול לפנות אליך, כמו שאתה אומר, 10 תעודות, או בוא נגיד 3-4 תעודות, כרגע זה שנה ומשהו, לרכוש ממך 3 או 4 תעודות, וחדש לי אותם לפי הדומיינים שיש לי, אתה יכול אוטומטית ולמנגנון ישירות של חידוש, פקע בתוך הוולטרה, בוא נגיד סטפי. בגדול כן, אני אומר בגדול כן, חשוב לי להבין שאני בא ומציע לך לעבוד איתי, אני אומר לך איך אני עובד, אבל אתה יכול בשקט, אם סתם דוגמה, אתה עובד עם ספק תעודות אחר בישראל, אתה יכול להמשיך לעבוד איתו. אני אומר, אנחנו עושים את זה כשירות, זה לא המיינסטרים שלי. אם סתם דוגמה, אתה עובד עם דיגיסרט, אתה צריך לפנות לספק שלך, להגיד לו, תביא לי בבקשה את ה-API key שמייצג אותי בדיגיסרט. וברגע שעשית את זה, אתה מסתיר... זה לא עובד. בגלל שואל, אני מחפש דוד, אני יודע שזה רכשנו לא את המוצר עובד. שלך לעשות לנו חיים קלים. דוד, אני יודע שזה לא עובד, אבל... שנייה, דוד, אני יודע שזה לא עובד, ולא בגללי, אלא בגלל אותו ספק שאתם עובדים איתו, אני לא רוצה לציין שמות עכשיו, זה לא רלוונטי. כל אחד שם... אז יש אפשרות אבל לבחור ספק אחר, עוד פעם אני אחזור על השאלה שלי, יש אפשרות לבחור ספק אחר, שאני את הדרך שאני אוכל לבנות אותו. הוא אומר לך שגם אתה יכול לקנות ישירות ממנו את זה, כדי לעשות את זה יותר פשוט. לא, חבר'ה, עזבו אותי, כי שלא יחשבו פה... לא רוצה להגיד את הזאת. חבר'ה, סליחה. אני לא רוצה שמישהו יחשוב פה, שאני מנסה עכשיו למכור ולהיות הספק תעודות. לא. בישראל יש יותר... שנייה, חבר'ה. שנייה, דוד, שנייה. יש יותר... שנייה, דוד, בבקשה. יש יותר מספק תעודות אחד בישראל. אם אחד לא טוב לכם, תפנו לשני, קבלו ממנו הצעת מחיר, תגידו לו, אני רוצה גם את ה-API key, ואיתו תוכלו לעבוד בסיביות. בסדר? אוקיי. פשוט מלאה. דוד, סליחה, אני פשוט רוצה להתקדם עם עוד קצת שאלות. כן, רציתי לשאול אותו, מה עם ה-AWS? לא נתמך כרגע, יהיה ברודמפ, לא נתמח כרגע. אז'ור נתמך מלא. אז'ור וולט נתמך מלא. גוגל? שנייה, אני לא רוצה לשאלות שנשאלות. אז אלי שואל אם יש אוטומציה מול סאפ עם PI או Web Disposer כדי להוציא את ה-CSR ולהנפיק תעודות לסאפ. לא, אין לנו כזאת אינטגרציה. כמו שאמרתי, כל דבר להיגרש של גופו. אם צריכים שהסאפ יוציא CSR, אז שוב, צריכים לשאול את הוונדור של הסאפ, האם אפשר לפנות, באמת, האם אפשר לפנות לסאפ ותגיד לי את הריקווסט, או שלכאורה, הרי מה זה בסוף CSR? CSR למעשה בסוף מייצג נתונים מסוימים שצריכים להיות בתוך הסאבג'קט של התעודה. אוקיי? צריכים להיות נתונים בתוך הסאבג'קט של התעודה. אז אם אתם עושים את ה-CSR בחוץ או לא בחוץ, צריכים להבין, אם CSR מבחוץ יעבוד על סאפ או לא, אני לא מכיר, צריכים לבחון את זה לגופו של עניין, ולתת מענה, אבל אפשר לעשות את זה, כי אם תספקו את התעודה עם אותם נתונים קריפטוגרפיים, זה אמור לעבוד לכם, ואם הם ייתנו לכם אפשרות לעשות אפלוד לתעודה, אז למה לא? דודי שואל, האם יש לך תמיכה ב-OSZ?
אני לא יודע מה זה, סליחה על הבורות. גם לא יודע, OSZ. זה מה זה OSZ, חברים? של IBM, זה של IBM, זה המנפנים של IBM. חבר'ה, חשוב להבין, אני גם ציינתי את זה מקודם. אין לשום ספק מערכות כמו שלנו יכולת להכיר את כל סוגי התשתיות. בגלל זה אמרתי שהדרך להשיג את האוטומציה, זה להגיד, אוקיי, זו המערכת, היא נותנת לי 90% מהיכולת. את ה-10% שעוד לא נותנת זה לשבת ולעשות מה נקרא שיתוף פעולה, ולכתוב את הסקריפטולוגיה. יכול להיות שהמערכת לא נותנת את היכולת הזאת בכלל, לא לעשות לה upload. אז לא יודע. אני סתם רוצה לענות קטן, ב3.5 שניות, יש תמיכה של API ל-OSZ, אם מישהו באמת רוצה, אפשר באמת לבדוק את זה, הוא תומך ב-API מלא של בסדר, הפורמט. עזוב, זה לא משנה כרגע, ארז. אני מניח שיש לכל דבר, רק צריך להכיר, אני לא מכיר את הכל. אתה יודע, אני לא, כשאני מייצג משהו, אני בא ואומר, אני מכיר הכל כי אני יכול. לא, כשאני לא יודע, אני אומר, אנחנו לא יכולים. אם יש למערכת הזאת API, אז אפשר לעשות, הכל אפשר לעשות. כן. שאלה אחרונה, מה לגבי תעודות של Java Keystore? יפה. גם לא הבנתי את זה כל כך. מאוד פשוט, לא, אני אגיד לך ככה, המערכת שלנו, עם סתם דוגמה, בוא, אני כרגע אכנס רגע לאותו לינוקס שלי, שהיה לי מקודם, ואני מגדיר עכשיו תעודה, אני רוצה לשים אותה בג'אווה קיסטור. אני אגיד, זה הג'אווה קיסטור שלי, זה סתם דוגמה של פועלים, אני עכשיו אקרא לזה אחד, לא משנה. מה הסיסמה שאני רוצה לנעול את זה? התעודה, מה האליאס של התעודה שאני צריך לשים פה, ומה הסיסמה שאני צריך לנעול את הסיסמה של הקי. אני אעשה את זה אוטומטי, ואני כרגע עושה את זה פנימי, ובסופו של דבר אני אבחר פה את ה-common name שאני רוצה, לא משנה, ואני אעשה update, מה שכחתי פה, JKS, אני בלינוקס, והוא מבקש ממני, הוא צודק, הוא מבקש ממני פורמט כזה, ואני בכלל בלינוקס, ואמרתי לו פורמט של ווינדוס. אז הוא ממש צודק, אבל בגדול, אני לא אעשה את זה עכשיו, לא משנה חברים, תומכים מלא ב-JKS, גם ב-JS קיים, יודעים לפתוח אותו, לקרוא את התעודה ולנהל אותו, או יודעים לייצר חדש עם התעודה החדשה והכל, אין בעיה. יש לי לקוחות שמנהלים פה 1,000 תחנות כאלה בארגון, והכל עובד חלק ומנגן, יש כאלה שנמצאים היום בתהליכי הטמעה, יש להם כמה עשרות, וככל שהזמן עובר, משתמשים בכלי הזה יותר ויותר. עוד שאלות, חברים? וואי, איזה דממה רועמת. לא, או שהתרשמו, שאמרו, מה הוא מבלבל לנו את המוח? סליחה על זה, חברים. במקרה שהלקוחות הם מחוץ לארגון. אז מה זה אומר לקוחות מחוץ לארגון? לכן אנחנו חותמים על תעודות לארגונים אחרים. תראה, אתה חותם את התעודה, זה אומר שהוא ישלח לך ריקווסט, נכון? היום זה ידנית, כן. עדיין, מחר בבוקר, הוא שולח לך ריקווסט, נכון? כן. אז אתה אין לך שליטה על מה הוא שולח לך, אין לך כרגע בעולם הזה לייצר, אם אתה חותם את התעודה בשרת הפנימי שלך, אז לא ציינתי את זה פה, אתה תתן לי לשתף רגע בבקשה, סליחה. לקחת לי את השיתוף. עזרתי. לא יפה מה שעשית. אני אומר ככה, אתה יש לך במערכת שלנו משהו שלא הצגתי את זה, כי השיחה היא בעיקר על עולם ה-Public Certificate Authority, אבל אם תשים, אנחנו תומכים פה ב-Full REST API, ואתה תוכל לבנות לך תהליך שלך באיזושהי צורה, שצריך להבין איך הגורם החיצוני שולח לך את ה-request, ואתה למעשה מפעיל אחרי זה וחותם את הריקווסט עם המתודה הזאת ושולח לו את החזרה. Sky's the limit, חברים. יש פה יכולות מדהימות לעשות את זה. שוב, הסיכום שלך מול ה-third party צריך להיות בצורה כזאת, איך לייצר את האוטומציה, כי זה לא רק אוטומציה בכלי שלנו, אלא זה משהו שעכשיו אתה מערב, גורם צד שלישי. ואני מניח שיש לך יותר מאחד, ולכל אחד יש את הקושיות שלו. שזה עושה את העסק הרבה יותר מורכב.
אחד אומר לך אני ככה, ואחד אומר לך אני אחרת, ואחד אומר לך זה. זאת אומרת, תצטרך, בגלל זה אמרתי, להשיג את האוטומציה, זה כאב ראש אחד גדול. לעבור אחד אחד, לטפל, לעשות מיפוי, להבין מה רמת הסיכון, מי יותר חשוב לטפל ראשון, מי לטפל שני, ולהגיע לתוצאה שאתם רוצים להגיע אליה. בסדר? אין קסמים. מי שימכור לכם קסמים, אל תקנו. לא מאמין בזה. גם המערכת תדע לעשות ולידציה נגיד רק ל-renew ולא ל-request של שם חדש, פתאום הוא ישים כוכבית או משהו כזה שהוא ישים אז ראית שאצלנו, סתמנו בעולם של האוטומציה, אם תשים לב פה יש לי white list. זאת אומרת, אתה כמנהל מערכת מתקין איזשהו agent על תחנה, אז אתה אומר, מה ה-white list שמותר, שלא מישהו יבוא וישים כוכבית, ורק לחלק מהאנשים מותר לגעת. לא ירדנו הרבה לדיטלס, אבל אפשר להגיע. ודרך אגב, מה שיפה אצלנו כחברה ישראלית, אתה תבוא ותגיד לי, תשמע דרור, יש לי צורך במשהו אחר. אני אומר לך, קח לפורטל, תעלה change request, נכנס לגרסה הבאה, כמובן אם הדרישה היא הגיונית ולא ייחודית, אוקיי? וכך אנחנו עובדים, כל המוצר הזה שאתם רואים פה שנמצא, הוא מוצר שנבנה לאורך השנים, עבר תהפוכות וחידושים, והרבה אינפוטים על כוחות הישראלים שלנו, שבאמת הם ממציאים המון המון דברים, הוטמעו פה בצורה כזאת שזה יתאים לכולם. דרישות ייחודיות לא נכנסות, דרישות שהן common לרחבת הכלל, נכנסות למוצר, כי כולם צריכים ליהנות מזה, וזה השיטת עבודה שלנו. שאלה, אולי פספסתי משהו לגבי שרתי IIS, עברת גם משהו עם agent, צריך להתקין agent תראה, אני אגיד ככה, שרתי IIS, אני רק יציג את זה, יכול לבוא ולהגיד, תשים לי את התעודה בווינדוס קומפיוטר סטור. סליחה, אני על לינוקס, אז הוא לא ייתן לי. אני אקח מכונה שהיא ווינדוס, בסדר? אני רוצה את המכונה לקומפיוטר סטור, ואז הוא יתקין לי אותה לקומפיוטר סטור, ובסוף, בתהליך כאן, אני אגיד לו, תעשה לי ביינדינג, תשים לי את זה בפורט 332, יתקין לך, תודה רבה שלא נגמר התהליך. זה אם אתה עובד עם האג'נט. צד שני, כיוון שאתה נמצא בעולם המייקרוסופטי וכו', אנחנו גם מציעים ללקוחות שלנו לא תמיד לבוא לקנות מאיתנו מוצר. עושים פרויקט Web Enrollment Services של מייקרוסופט, על ידי פוליסי, ומשיגים את אותה תוצאה, על ידי פרויקט אחד, משלמים פעם אחת על פרויקט שעשו לכם את זה נכון, ויש לכם שקט תעשייתי מעולם התעודות הפנימיות, לעולם ה-IISים שלכם וכו'. בכל מקרה ההחלטה היא שלכם, איך לעבוד, באיזה שיטות. יש כאלה שמשלבים את שתיהם דרך אגב, מכל מיני שיקולים. אוקיי? אוקיי, תודה. בבקשה. עוד שאלות חברים? בעיקרון ברמת הרודמפ, תעודות פנימיות בתוך הארגון לא אמורות להיות מושפעות, נכון? הנושא הזה של הקיצור חיי תעודה לא. הוא רלוונטי רק לעולם ה-Public Certificate Authority. כשאלה עם הדפדפנים, נגיד גוגל כרום, פתאום לא יגידו שזה... לא, תראה, בואו ניתן, יש לנו גם היסטוריה מזה. הרי לפני בערך 4-5 שנים, או 4 שנים, משהו כזה, אפל יצא ואמרה, אנחנו אוכפים תעודות רק שנה. כל תעודה מעל שנה, אנחנו נזרוק איג'ט. זה לא השפיע לך על תעודות הפנימיות, אנשים עדיין יש להם טמפלטים ל5 שנים, ל4 שנים, ל3 שנים וכו'. גם אין שום סיבה. כי מה שמעניין בסוף זה הנושא הזה של הצ'יינג שיושב בבראוזרים ויורד לכלל הציבור בעולם, כן? ולא אותך בתוך הארגון, איך אתה מנהל את התעודות שלך בתוך הארגון. אף אחד לא יכול לאכוף את זה או להגיד, והם יודעים לזהות שהתעודה היא פנימית או תעודה חיצונית, הם יודעים לעשות. אז זה לא ייכנס לעולם הפנימי. אתה יודע, זה כמו שבן אדם אומר, אני רוצה לשים שומר מחוץ לשער, או לא לשים שומר בתוך השער. זו החלטה שלך, ובגלל זה יישאר ככה. שאלות נוספות, חברים? אז קודם כל אורי ודרור, תודה רבה, אני מאוד מאוד נהניתי, אני מקווה גם שלפי הוואטסאפים שקיבלתי אז גם עוד הרבה אחרים, אנחנו נפרסם גם את ההקלטה, גם למי שנרשם אנחנו נשלח את זה, וזה גם יהיה באתר של אינטגריטי,
ואני רוצה להגיד לכם תודה רבה על... אני התחייבתי לשים את השקף הזה של אורי, אז אני שם אותו עכשיו דחוף. אנחנו זמינים לשאלות וכל הבעיות. אני מכיר את דרור כבר הרבה שנים, ואני רוצה להגיד שהשירות שהוא נותן והגמישות שלו היא ברמה מאוד מאוד גבוהה. ברור לי שמאתגרים אותו, מראים לו בעיה מול העיניים והוא אוהב לפתור אותה. אז בכל מקרה, תודה רבה. אז תודה רבה לכולם, תודה רבה, ושיהיה לנו ערב שקט. ערב משעמם שיהיה לכם. כן. ביי, תודה רבה. ביי ביי. ביי ביי.